תלמידים אהובים, צוות יקר, אני כל כך מתגעגע אליכם. הסיבה היחידה שאנחנו מסוגלים לעמוד בכל הקושי הגדול בעם שלנו נמצא, זה בזכות דבר אחד, בגלל הרוח. תמשיכו להחזיק ברוח, לחזק אחד השני. כל כך טוב לדעת שאתם ממשיכים ללמוד, להיות אחד עם השני, ולשמור על הגחלת הקדושה שלנו בתורה. לעשות שירת המונים ביחד עם כל העוצמה, כולנו בכפר הנוער ימין עוד, הכל בזכות הרוח. תשאירו איתי.